אז ברוכות הבאות וברוכים הבאים, ושיהיה לנו שיעור פורה ונקווה לזמנים טובים. זמנים טובים. ניתן הראשונה שתתחיל היא אילנה. אילנה, את רוצה להציג את עצמך? לא, להתחיל? בכבוד. שלום. אוקיי. אז ערב טוב, שמי אילנה נגר. רגע, סליחה אילנה, שכחתי משהו חשוב. כן, ספוט. הנה, עשיתי אותך ספוטלייט. ש... אוקיי. כן. אז ערב טוב, שמי אילנה נגר. אני למדתי אצל ימימה עשור, הוכשרתי דרכה כמדריכה, לימדתי במכון, ומאז בעצם אני מלמדת לימודי חשיבה הכרתית, זה כ-30 שנה. במקביל עוסקת ברפואה אלטרנטיבית, ובמקצועי לשעבר אני מורה למדעים מדויקים. ומשלבת בעצם את הגוף ונפש, ומי שמכירה מכירה, אבל זה התחום, ושנזכה בזמנים קשים אלו לתת באמת לעם ישראל, ונזכה כולנו לבשורות טובות. אז אני בחרתי חלק שבזמנו ניתן בשנת 1996 במקור, ואני חושבת, אני אתן את המילים כלשונם, אוקיי? זה חלק שמיועד לקהל הרחב, אוקיי? אז ימימה דיברה בזמנו על התחזקות בזמן מלחמה. קודם כל שימו לב, מצד שמאל כתבתי, דווקא בזמנים כאלה קשים, המאמינה באמת לא דואגת. ולקחתי את זה כעיקר מדבריה של ימימה. יש פה כמה תובנות מאוד חשובות שימימה לימדה אותנו בחלק זה. ימימה אומרת, אסור שהעם ירד לעצבותו. צריך לפרוץ יותר חזק. אני בתוך זה ובתפילות. אישית כרוחנית, אני יודעת שיהיה טוב. כי ההפתעה הגדולה, זה אומנם כואב לכל מי שנפגע. הימים יגידו כמה יהיה טוב. יופתעו כולם. כן, כן, כן. אפשר רק לעשות תפילה. רק לא להתקרב למה שרואים שלא שייך. לפנות בתפילה, שעם ישראל יישמר. לעשות צום ותפילות. לבקש רחמים, שהגזרות לא ימשיכו. יחד עם זה, יבואו זמנים שכל זה ייגמר, ויחד עם זה, שיבוא במהרה. יש את הקודש, אדמה קדושה, כל מה שקשור בקודש, ברוך השם, יהיה רק טוב. בגלל זה אסור להישאר בפחד, בעצבות או בבלבול, או בסימני שאלה. תרשמו הבנה, תתחזקו באמונה. הרי זו מלחמה על ירושלים, כל העולם נגדנו. הם נאבקים, למרות שלא הגיוני שנאבקים על ירושלים. ירושלים לעולם לא תינתן, לעולם לא תהיה חוזרת. בהבנה עמוקה, יש ודאות ליש הנצחי, אז אסור להיות עצובות, כממשיכות להיות עצובות מול מה שקורה לעם, אלא זו מלחמת אור בצל, להתפלל, להיות חזקות. הלב היהודי הוא לב רגיש. אם הלב נכנס לעצבותו, בגלל חוסר הבנתו
ועצבותו נמשכת, הלב כל כך עצוב עד כי יורד, נסגר הלב, ברגש סוער, אז יוצא מהרגש הטוב שיש בו, והופך אותו לרגש נמוך, הוא פוגש את ההפך מאהבה, אז הוא יורד. בואו נעצור כאן, כי הזמן של כולנו קצוב. בהמשך יש באמת את החלק המאמינה באמת לא דואגת, ומה שימימה אומרת, היא אומרת בחלק הזה, שההתחזקות בנפש האישית שלנו בזמנים כל כך קשים, שמצפון נפתחה הרעה, ובעצם אנחנו יודעים היום מבחינה פוליטית שזה חיזבאללה, שזה רוסיה שמממנת את חיזבאללה, כבשה את סוריה, מממנת את איראן, ואיראן מממנת חמאס, שהמלך בעצם שולט, והכוח היחידי שיש לנו בזמנים הכל כך קשים, בזמן שהמלך מזדנב בעם ישראל, כמו שהיה בעבר, כשעם ישראל יצא ממצרים, היכו בנשים, בזקנים, בילדים, בטף, ככה אנחנו חווים את המציאות שלנו היום באכזריות מאוד מאוד גדולה. אז קודם כל אסור לוותר לו לאויב. צריך להבין שאנחנו הצטווינו למחות את זכר עמלק, אין משחקים, ולשחק בכאילו אסור יותר. מצד שני, החוסן הנפשי שלנו הוא באחדות שלנו, כי הדבר היחידי שיכול לשמור על החיים שלנו, על הכוח, זו האחדות ביחד בחיבור הנשמתי, כי כולנו ערבים זה לזה. ולכן ימימה אומרת, אסור שהעם ירד לעצבותו, למרות הזמנים הכל כך קשים, צריך לעשות הכל כדי לפרוץ חזק. היא אומרת שהיא בתוך זה, והיא בתפילות, ואני בטוחה שימימה למעלה, כמו שאשתו של הרב בצרי, שנפטרה אתמול, ועלתה למרומים, ואמרה שצדיקים נלחמים במרומים, מול המלאכים, והצדיקים אומרים, השם תושיע את עם ישראל, והמלאכים אומרים לא, ויש גזרה קשה מאוד על עם ישראל, וזה הזמן להתעורר ולהתאחד, כולנו בתפילה, כולנו בצום, כולנו בזעקות, לשים אפר על ראשנו ולזעוק לישועה. אם חס וחלילה עם יורד לעצבות, הוא נמצא בהפך מאהבה. והרבנית שהלכה לעולמה ו4 שעות לפני פטירתה, עלתה למרומים וראתה את המלחמה שנעשית למעלה בעולמות עליונים. היא מסרה מסר לעם ישראל, שהכוח שלנו, היחידי שיכול לשמור עלינו, הוא האחדות בינינו, אהבת חינם, החיבור בערבות הדדית של נשמה לנשמה, ערבות כל הנשמות של עם ישראל בחיבור אחד עם השני. הכוח שלנו בשמחה, כי אנחנו לא יודעים חשבונות שמיים, וכל הנופלים וכל ההולכים, מי אמר שזה לא היה רשום בראש השנה שזה זמנם? הכל כתוב. העבודה שלנו, התפילות, לחזור למקום שלנו, ולא לאפשר דרך הצער של הלב, דרך הפחדים והחששות, להיות בצל ולהחליש את עצמנו. כי כשאנחנו בעצבות, הצער, העמלק הוא שמח, זוהי פרצה שהוא דרכה יכול להיכנס. ואסור לנו לרדת לעצבות,
אנחנו מחויבים להיות נוכחים באמונה ובתפילה, בהתחזקות ופנייה לבורא עולם. שעם ישראל יישמר. זה הזמן לצום ולתפילות, כי אנחנו מותקפים מהצפון, כרגע זה בדרום, וחיזבאללה כרגע תוקף בצפון. אנחנו מותקפים מכל הקצוות. אלו זמנים של גזרות, והדרך היחידה שלנו לבטל זה לזעוק לאב הרחום שבשמיים, אבא רחם על בניך, הבטחת, נצח ישראל לעולם יחיה. נצח ישראל אכן לעולם יתקיים. אז בואו נהיה באחדות. ומצד שני ימימה אומרת, שיבואו זמנים שכל זה ייגמר, ויחד עם זה שיבוא במהרה. כי היום זו מלחמה על ירושלים, למרות שנראה לכם שזה לא הגיוני, אבל כל העולם נגדנו. אנשים סומכים על אמריקה, אמריקה פה בשביל האינטרסים שלה. אין ישועה מאף אחד. לבל נתבדה. רק לפנות לבורא עולם. אבל ירושלים, עיר הקודש, מרכז השפע, מרכז הטהרה, מרכז החיבור של עם היהודי, לשמירה על אדמת הקודש, היא לעולם לא תינתן, היא לעולם לא תהיה חוזרת לצד השני. עמלק לעולם לא יכבוש אותה. ההבנה העמוקה שאנחנו למדות ולמדים, כל מי שיצטרף לשיעור זה, מבין שיש את הוודאות ליש הנצחי. הנשמות הן נצחיות, ועם ישראל לנצח נצחים יתקיים. אז בואו נהיה נוכחות על מקומנו. אני יודעת שהלב עצוב, וזה ימים קשים, אבל אני אזכיר את דבריה של ימימה. אחד הדברים שראינו זה התיחום שהיא עשתה. כשיש הבנה על הוודאות ליש הנצחי, כשיש הכרה במהות, אז יש זמן לצער, ואחרי שנגמר הצער חוזרים למהות בתפילה, באמונה, בביטחון מלא בבורא עולם. ומי שמאמינה היא לא דואגת, כי היא יודעת שהקדוש ברוך הוא שומר על עם ישראל, הוא מגן על כולנו. ואל תשתתפו בהפוך, הלב בצער הוא יורד ברגש, וזה פוגש ההפך מאהבה, וזה מקום מסוכן לנו. אסור לתת כוח לאויב דרך הצער ודרך הצער ודרך הפחד של הלב, אלא אחדות וביטחון שלמרות מה שקורה, בורא עולם תמיד תמיד איתנו, תמיד תמיד שומר עלינו. שנזכה לנחמות, ישועות ובשורות טובות בעזרת השם בימינו בקרוב. יישר כוח, אמן, אמן, יישר כוח אילנה. אני רק אנתק אותך ועכשיו מירי, רק שנייה, אני עושה אותך שנייה בבקשה. בכבוד מירי, בהצלחה. תודה רבה. תציגי את עצמך מירי. תודה רבה, אני מירי גבעון, אני מדריכה, זכיתי להיות מדריכה כבר מעל 10 שנים. אני שמחה להיות פה כי אני חושבת שיש חשיבות מאוד מאוד גדולה, גם רוחנית, לחיבור הזה, החיבור הזה שיש בין כולנו יחד, ההזדמנות הזאת
יש לה עוצמה מאוד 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 גדולה, ואני מודה לכם ושמחה שאתם איתי. ככה הספקתי לשמוע טיפה את אילנה, את סוף דבריה, והיא באמת ככה פתחה למקום מאוד מאוד גבוה, ואני רוצה ככה, אני מרגישה שהחלק שלי הוא מין סוג של המשך, של איך אני אקרא לזה, איך אנחנו מכינים את הכלי, איך אנחנו מתחברים למקום הגבוה הזה של חיבור, של אחדות, של חיבור שלנו לעצמנו, של חיבור שלנו לזולתנו, של חיבור שלנו כעם. וחשבתי על זה שהרבה מילים יפות וחכמות יאמרו, והתחושה שלי הייתה ככה שאני רוצה להוסיף עוד איזשהו מימד, של סוג של דמיון מודרך, מדיטציה, שהייתי רוצה לעשות איתכם לכמה דקות. אם אתם יכולים למצוא לעצמכם ככה כמה דקות מקום שקט, אחר כך תהיה גם הקלטה, אז נוכל לשלוח לכם, כמו להכין קצת את הכלי, להירגע, כי יש מקום ככה שהוא מעבר למילים, והייתי רוצה שטיפה נחווה אותו ונתחבר אליו, ובסוף אני אתן טיפה כלים ככה מהעולם של ימימה בחיבור לכאן ועכשיו. אז בואו נתחיל. אני מקווה ככה שאתם במקום שקט, ואם לא אז פשוט להתאסף, להניח כפות רגליים על הרצפה. אני ממליצה לעצום עיניים, אני עוצמת עיניים. בואו נתחיל להרגיש איך הגוף מתרפא, לאט לאט. יש לנו כל כך הרבה מתח בגוף, במיוחד מהימים האחרונים. בואו נתחיל להרגיש איך כפות הרגליים נינוחות, רכות, השוקיים, הירכיים, התחילו להרגיש, השרירים מתחילים להתרפא. תרגישו את הכיסא, את המושב, את הגב, איך הוא תומך בכם. ולאט לאט להרפות את השרירים של בית החזה. הבטן נינוחה, כל האיברים שבחלל הבטן יש להם את מקומם. הכתפיים נינוחות, הזרועות מונחות בנינוחות, כפות הידיים על הירכיים. גם שרירי הפנים רפואיים, הצוואר, ועכשיו שאנחנו ככה מרגישים קצת יותר נינוחים, כל אחד ואחת מה שמרגישים זה בסדר גמור. בואו נתחיל בנשימות, ונכניס את האוויר דרך האף לספירת 6, נעצור שנייה, ואז נוציא את האוויר דרך הפה, אפשר גם להשמיע ככה קול, גם לספירת 6, תעקבו אחריי, ולהנחיות. אז בואו נכניס אוויר, לנשום, 1, 2, ברכות, 3, 4, 5, 6, לעצור שנייה, ולשחרר לאט לאט. 2, 3, 4, 5, 6, לעצור שנייה, ובואו נעשה את זה עוד פעמיים. כשאנחנו מכניסים אוויר, לנסות להכניס גם לבטן, לא רק לחזה, כפי שמתאפשר. 1, 2, 3, 4, 5, 6, עוצרים רגע ומשחררים. 2, 3, 4, 5,
6, עוצרים שנייה, ושוב מכניסים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, עוצרים רגע, ומשחררים. 2, 3, 4, 5, 6. ושתי הנשימות הבאות, אני רוצה ככה שנדמיין שוב כל אחד לפי יכולתה, לפי יכולתו, שכשאנחנו מכניסים את האוויר, אנחנו מכניסים יחד איתו אור לבן, טהור, הצבע הלבן הוא מטהר, הוא מנקה, הוא עושה עבודה מעל הידע, וככה נכניס את האור הזה ונעזור לו להתפשט בכל הגוף, וכשנוציא אוויר, אנחנו נוציא צבע אפור, יצא צבע אפור, יחד עם כל החרדות והפחדים שיש לנו, הטבעיים, נעזור עם הנשיפה להוציא אותם החוצה. אז בואו תעשו את זה איתי, שוב כל אחת לפי מה שהיא רואה ומרגישה, אפילו לשמוע את המילים, זה כבר עושה עבודה. אז בואו נתחיל להכניס אוויר לספירת 6, לראות איך אור לבן נכנס דרך הנחיריים, עוד ועוד, עוד ועוד. לעצור רגע, האור הלבן מתפשט בכל הגוף. עכשיו להוציא. אור אפור, עם כל הפחדים, עם כל החששות, הכל יוצא החוצה, ובחוץ האור האפור מתאמר לאור בהיר ולבן. ושוב, נכניס אוויר, אוויר עם אור, כל הגוף מתמלא באור, אור מרפא, שמגיע לכל התאים, שמגיע לנפש, עוצרים רגע, והם מוצאים החוצה, משחררים, אור אפור, עשן אפור, יוצא החוצה, הוא מתאמר, והופך לאור לבן. ועכשיו נשימה רגילה, עמוקה, ולשחרר, ושוב עוד אחת, ולשחרר, ותרגישו איך האור הלבן הזה שנכנס לגוף, האור הגבוה, שמגיע מאור עליון, עוטף גם את כל הגוף שלנו סביב סביב, מגן עלינו, שומר עלינו, מזין אותנו. ועוד שנייה בתוך האור, מי שמדמיין זה בסדר, מי שלא זה גם בסדר, רק לשמוע את המילים זה כבר עושה עבודה. ולאט לאט להזיז את האיברים ולפקוח את העיניים. תודה שהייתם איתי, אני מקווה ככה שהצלחתם קצת לחוות את זה ויהיה לכם את ההקלטה. אפשר להתאמן, שוב, התרגול הזה הוא תרגול שמעבר למילים, שמחזק את המילים ואת התודעה ואת הידיעה. אז אני רוצה ככה להמשיך עוד קצת, וככה להביא איזשהו מושג מהלימוד, שנקרא מידת הזהירות, שאנחנו מוזמנים אליה היום, בזמן זה, כשזהירות, בעצם המילה זהירות, אומרת שני דברים, אם נסתכל ככה בחוכמת השפה העברית, בעומק המילה. זהירות, כמובן, קודם כל, ונשמרתם לנפשותיכם, כל אחד מאיתנו בזמן הזה, שומר על עצמו, נשמע על ההוראות כמובן, ועושה את מה שצריך. אבל בתוך המילה זהירות, מסתתרת מילה נוספת, עמוקה, שנקראת זוהר.
וזוהר זה אור, אפשר לקרוא לזה, ניצוץ אלוקא ממעל, ממש יש בכל אחד מאיתנו האור שקיים בנו, הנשמה, הפנימיות, וכשאנחנו נדרשים לזהירות, אז שוב אנחנו מדברים גם על ההיבט הגשמי שהוא חשוב בעולם הזה, וגם להיבט הפנימי, אז זה שאומר לנו להתחבר לאותו מקום של אור, לאותו מקום של טוב, לאותו מקום שמחזק אותנו, שמחיה אותנו. והאור הזה הוא הרבה פעמים, ובטח בזמן הזה, כשקשה לנו להבין מה קורה והדעת, באמת קשה. אז אנחנו אומרים שהאור הזה הרבה פעמים, שהוא נקרא גם מטמון, כן? כי הוא כמו אוצר, אור, חיבור לטוב, לדברים הטובים, לנשמה שלנו, זה מטמון. והמטמון מלשון תמון. המטמון הרבה פעמים הוא נסתר, הוא תמון, הוא לא נראה, ויש עניין בלהתחבר אליו. איך אנחנו נתחבר אליו? איך נתחזק ונתחבר לאור הזה, למהות שבנו, למהות העליונה, איך נעשה את החיבור הזה? אז אני רוצה ככה שנוריד את זה ככה לעוד דרגה לקרקע, ככה דרך לקבל כלים שיעזרו לנו לחיבור הזה, שהוא חיבור גבוה, והוא יכול לעשות דרך עשייה גשמית, אנחנו חיים בעולם גשמי. אז אני רוצה ככה להתחיל באמת, אני אציין 3 דברים עיקריים. אני אתחיל מהנשימה, אנחנו בעצם התאמנו בזה ככה באיזושהי נגיעה במדיטציה דמיון מודרך שעשינו, התאמנו על נשימה, אז שוב תשימו לב נשימה, אותיות נשמה, כן? החיבור הזה לנשימה הוא חיבור מאוד מאוד עמוק, הוא לא סתם מרגיע, הוא לא סתם משקיט את הלב. יש ביטוי, הנשמה פרחה לי, נכון? אני חושבת שאולי אנחנו חווים באיזשהו מקום את הדבר הזה היום, כשאנחנו במצוקה או בחרדה, אז יש את הביטוי, הנשמה פרחה, והיא בעצם כאילו לא נמצאת בתוך הגוף, ואנחנו מדברים על כוחנו באחדותנו, אז כוחנו באחדותנו גם מבחינת העם והחיבור, וכמובן, אבל גם האחדות בפנים, החיבור בין הנשמה הזאת שפרחה לה מרוב בהלה, וכאילו אין חיבור עם הגוף כבר, אז איך אנחנו מחזירים אותה פנימה לתוכנו? אז קודם כל נשימה. נשימות, נתתי נשימה מאוד פשוטה, יש הרבה סוגים של נשימות שככה יכולים לחבר אותנו לשקט פנימי, אבל מספיק באמת לספירת 6 נשימות עמוקות לחזה ולבטן, עצירה רגע ושחרור, גם עם צליל אפשר, זה כבר משפיע. אז אני ממליצה לעשות את הנשימות האלה, לעצור ולנשום, להציע לאנשים, להחזיק, לעזור לאנשים, להחזיק את ידיהם ולנשום איתם אם מישהו ככה בחרדה. זה דבר אחד. הדבר השני, ששוב מחבר אותנו, כמו שהנשמה חוזרת דרך הנשימה לגוף, ואמימה מדברת על הנוכחות העכשווית, זה עוזר לנו להיות נוכחים כאן, מחוברים לאור הזה הפנימי בתוכנו, אז אפשר לעשות את זה גם דרך מגע ממש לחבק אחד את השני, למרוח קרם, מקלחת חמה, אוכל חם ומזין, כן, שנותן לנו, שמחמם אותנו ככה מבפנים, חיבור לאנשים אוהבים ואהובים, להיות איתם. והנקודה השלישית ואחרונה, כי ככה נגמר לנו הזמן, עזרה אחד, אני בטח לא ממש מחדשת, אבל אולי ככה בלחזור את זה ולרכז את הדברים, אז יש בזה ערך. אז עזרה, לעזור, יש המון בקשות להתנדבות ועזרה, דרך זה שוב כוחנו באחדותנו, בחוץ ובפנים. ככה אני לא נשארת מול מסך. המסך, תחשבו על זה, מסך כל היום, וכמו אנחנו מדברים היום, לא עלינו, על חטיפות, אז גם המסך וכל ההתמכרות לחדשות חוטפת לנו
את הדעת, יש חטיפה שם. אז איך אני חוזרת לכאן ועכשיו ומנסה לעזור ולהועיל ולהתחבר לטוב, לאותו זוהר, כן, דרך עשייה, דרך מילים טובות, דרך חיבור, גם לעצמי וגם לזולתי. אז ככה, על קצה המזלג, תודה רבה שהייתם איתי, אני מאחלת לנו באמת חיבור לאנרגיה שלנו, לאנרגיית החיות, למהות, דרך מה ששמעתם, מה שתשמעו היום, יש הרבה דרכים, ואני ממש מאחלת לנו בשורות טובות, וכל טוב, ותודה מיכל על ההזדמנות. אמן, אמן, כל תודה. טוב, תודה, תודה. על הכלים הנפלאים שהעברת לנו, תודה רבה. תודה, תודה. אני אוציא אותך מירי, את יודעת להוציא את עצמך כן, אני... תוציא את עצמך אני יוצאת לגמרי. מהספוטלייט. remove in, אני עשיתי את זה. ועכשיו אני אכניס את עצמי, רק רגע. אני צריכה גם שנייה. איפה זה? פתאום ברח לי. הנה יופי. אז שוב, שלום לכם, ברוכות הבאות, ברוכים הבאים. שמי מיכל חכמוב, גם תלמידה ישירה של ימימה במשך שנים, מהוותיקות. אני אתחיל. לצערנו הרב, כל כך רבות חווינו בארץ מלחמות ואירועים. בשנות הלימוד, אני מדברת על שנות הלימוד, ולכן עברו לא מעט שיעורים שקשורים למצבים שאנחנו חווים היום, מול אירוע של מלחמה שאנחנו חווים כרגע. בעיקר מצב שבא עלינו בהפתעה גמורה ומפגיש אותנו עם תחושת חוסר הוודאות לגבי מציאות שעלולה כל רגע להיות יותר ויותר מסוכנת. גם כך מה שחווינו עד פה, השם ישמור, אבל חס ושלום מציאות שעלולה גם לאיים על הקיום שלנו. וכן, אז תוצאת חוסר הוודאות משפיעה גם על המצב הנפשי רגשי שלנו, משפיעה בכך שאנחנו חוות תחושות של פחד, של חשש, של עצבות, כאב. מיכל, ביקשו שתתקרבי למיקרופון או שתדברי קצת יותר חזק. תודה שאת מעירה לי, אני אדבר יותר חזק. רק נכניס, אני רואה עוד מישהי. מיכל, אני מכניסה, בסדר? יכולה להיות מרוכזת במה שאת מדברת. שאת עוזרת, תודה מירי. אז דיברנו על התחושות של הפחד שקיימות כתוצאה מהמצב של חוסר הוודאות. תכף נדבר בכלל על חוסר ודאות שהיא אבן יסוד בקיום שלנו. אבל בפרט בימים האלה אמרנו, אז למרות המצב הנפשי רגשי שלנו, או אולי בגלל המצב הנפשי רגשי שלנו שאנחנו מצויות בו, יש חשיבות ללמוד לחזק את רוחנו. כלומר, דרך איסוף הכוחות, לא רק למען החוסן הנפשי האישי שלי, שלך, של כל אחד מאיתנו, אלא לדעת שחוסן נפשי של כל אחת מאיתנו, יש לו השפעה גם על הסביבה, לאנשים מסביבנו. איך ימימה אמרה, באחד השיעורים אני זוכרת, כל דיוק מוסיף לא רק לסביבתך, אלא גם כלפי שמיים וכלפי עולמות עליונים. למען האמת, אני מודה, אין לי מושג מה זה אומר. אבל כן אני מבינה שיש כאן לכל אחת מאיתנו השפעה על הסביבה הקרובה. וככל שההשפעה האישית, ככל שכל אחת מאיתנו תתחזק,
כל אחד מאיתנו יתחזק, כך ההשפעה האישית תתרחב עוד יותר ויותר, ונוכל לעמוד כולנו מול כל אשר קורה, ומי יודע, השם ישמור מה עוד יקרה, נקווה לטוב כמובן. אמרתי את המילים עכשיו, נוכל לעמוד מול כל אשר קורה. והנה עוד הבנה עמוקה שכדאי לקחת לעצמנו כדי להתחזק. להבין שכל הקיום שלנו, מרגע ההולדת עד סוף, עד 120, אנחנו הרי חיים בחוסר ודאות, זה הרי נתון קיומי, חוסר הוודאות, אלא שההבנה בידיעה שכל אשר קורה אינו במקרה קורה. גם אם לך ולי ברגע זה אין לנו הבנה מדוע הדברים מתרחשים כפי שהם מתרחשים. אני כן יודעת, אני כן בהבנה שכל אשר קורה בא לפתחי, בא לפתחנו, כדי ללמד אותנו דבר מה. ושימו לב למה אומר החזון איש בהקשר של ביטחון. הוא אומר כך, עניין הביטחון הוא האמון שאין מקרה בעולם, וכל הנעשה תחת השמש, הכל בהכרזה מאיתו יתברך. כלומר, כל הנעשה תחת השמש, הכל מאיתו יתברך, כמילותיה של ימימה. ההבנה שלי למילים אלו של החזון איש, ולמילותיה של ימימה גם, הנה מזמנים לך התרחשות כלשהי, ונכון היא לגמרי לא פשוטה בלשון המעטה, מזמנים לך אותה כדי שתלמדי ממנה ותעשי מעשה מכל אשר למדת. כלומר, אני אמורה מתוך הלימוד לעשות מעשה, לעשות את ההשתדלות שלי כפי יכולתי ברגע נתון. מעבר להשתדלות האישית שלי, אין לי שום יכולת קביעה על התוצאה אשר תהיה. זאת אומרת, זו גם הבנה שיש להפנים אותה. אני, כל אחת מאיתנו אמורות לעשות את ההשתדלות, את החלקיות שיש עליה לעשות, ולהתפלל לטוב. בכך אנחנו גם ממתנות את הרצון האישי שהדברים יקרו כפי רצוננו, כי אין לנו שום קביעה על מה שיקרה. השאלה היא, ואנחנו נמצאות הרי בימים אלו בפני ההתרחשות אשר קורית, השאלה היא מה הלימוד שלנו מהאירוע הזה שאנחנו חוות ברגע זה. בהקשר של מה קרה איתנו בחודשים קודם לכן. כאן, והתשובה האישית שלי מאוד ברורה, היא ללמוד לחזק את הבנת ואהבת לרעך כמוך, כבר דובר לפניי. הבנה עמוקה שקשורה למילותיה של ימימה. וכאן אני מביאה שני משפטים מתוך חומר הלימוד, מאחד השיעורים אמרתי, שניתנו בימים, זה היה נדמה לי בימי מלחמת המפרץ, וכך ימימה אומרת, אני מצטטת. המטרה לשחרר את הרישום בגלל ההפתעה, ובמטרה הזו להגיע לעיקר העיכוב שהתחדד מעצם ההפתעה עצמה והתרחבות ההכרה להשתייכות לעם. ובהמשך ימימה אומרת עוד משפט, להביא אתכם להתקרבות פנימה כדי לאפשר לעצמכם להיות מסכימים, להיות נחשפים בפניכם. אז בואו נתייחס למשפט הראשון, להשתחרר מכל הרישומים שנרשמו בתוכנו מעצם ההפתעה. ההתרחשות שבאה עלינו בהפתעה, התרחשות איומה, זה אחד, וימימה נותנת גם כלי, התרחבות ההכרה להשתייכות לעם. אני רגע רוצה להתייחס למשפט הזה, להתרחבות ההכרה להשתייכות העם. וכדאי שנעלה את השאלה הזו בפני עצמנו. אולי יש כאן מספר שאלות שכל אחת אמורה לשאול את עצמה. כי בזכות השתייכות לעם שקשורה לשייכות שלנו כאן בארץ הזו, לארץ ישראל. זו שאלה חשובה שקשורה לקשר של כל אחת ואחד מאיתנו למורשת ישראל. ואני מדגישה כאן הדגש ברור.
אני אינני מחזירה בתשובה ואינני מדברת על דתיות. אני כן מדברת על הקשר העמוק שלנו לעם, הקשר העמוק שלנו למורשת ישראל, כי השייכות שלי לפה היא בפירוש קשורה לתורת ישראל, בזכות מה אנחנו נמצאות בו. כדאי שנזכור את זה. אז זה הבית שלנו, ארץ אבות, שבזכות אבותינו אנחנו נמצאות. ארץ ישראל, ארץ אבות. והשייכות לעם קשורה קשר בל ינתק להבנת ואהבת לרעך כמוך, כבר הזכרנו קודם. מה זה אומר? הרצון שלנו לעזור לזולת. כי גם ימימה מדברת על הרגש עמוק כלפי קיומי וכלפי קיומו של השני. לדעת את זה, ימימה מדברת לזכור שאנחנו אמורות להבין, וגם נדמה לי, אם אני זוכרת טוב, אילנה דיברה על זה, על הנשמות, על הנשמה אחת, למרות שכל אחת מאיתנו היא נשמה, אבל כולנו נשמה אחת, ימימה דיברה על זה לא אחת. ולכן העזרה ההדדית שדובר גם קודם. ובשייכות הזאת יש את הביחד, אנחנו יודעות עד כמה יש חוסן, יש כוח לביחד. באמת לגילויי העזרה ההדדית שברוך השם שאנחנו כבר שומעות עליה לא מעט, ברוך השם. וזה התפקיד שלנו, להחזיר לעצמנו את הביחד ולזכור, הביחד אין פירושו שנהיה כולנו באותה דעה ונחשוב כולנו אותו דבר, ממש לא. אלא שכל אחד בדעה שלה, אלא שנלמד לכבד את דעתו של השני, לכבד את דעתה של השנייה, תהיה אשר תהיה. ובעיקר נלמד להקשיב אחד לשני. אז זה בהקשר, ואני רגע אגע במשפט השני של ימימה. להביא אתכם להתקרבות פנימה כדי לאפשר לעצמכם להיות מסכימים, להיות נחשפים בפניכם. כלומר, להיות נחשפת, אנחנו לא באות להדחיק את כל אשר קורה בפנימיות, את התחושות, את ההרגשות, את הפחדים, החששות, עצבות וכדומה. אלא להיות מסכימה, מרשה, כלא נאבקת מול אותן תחושות לא פשוטות. זה הדבר הראשון. יש משפט של זלדה המשוררת, היא כותבת מאוד יפה. את אמיצה, אני לא זוכרת באחד הכתבים שלה שהתגלו, שנמצאו לאחר מותה. היא כותבת כך, את אמיצה, את לא תפחדי להיכנס אל מערת דובי שגעונותיי ולהדליק נר. שימו לב איך היא קוראת לתחושות האלה, מערת דובי שגעונותיי. מערת דובי השגעונות. כן, לעתים באמת דרוש אומץ להיכנס למערת דובי השגעונות. בפירוש כל אחת עם המערה שלה, להתבונן בשגעונות, במה שנמצא מתרחש בפנימיות, להסכים למה שמתרחש, מתוך הבנה גם לאן השגעונות האלה משתייכים. האם לחלק הטוב, האם לחלק המיותר, ולהיות בהכרה למה שיש ביכולתי לתת לעצמי כדי לרומם ולו במעט את הרוח האישית. כי זו בעצם מטרת הלימוד. אז אני חושבת שאני עומדת לפני סיום, אז אני אדלג פה, רק להזכיר משהו מאוד יפה, רק להזכיר שני דברים. האחד, פסוק של ישעיהו. ישעיהו אומר, אל תירא עבדי, בפרק מ"ד, אל תירא עבדי יעקב. ובהמשך הוא אומר, פסוק לאחר מכן הוא אומר, אצוק רוחי על זרעך. אצוק את הרוח שלי על הזרח שלי, וברכתי על צאצאיך. כי עיקר הוא הרוח, אצוק רוחי, אומר הנביא ישעיה, וזה רוח השם, הכוח האלוקי שמתלבש בתוכנו. כי אז, אם אותו רוח מתלבש בתוכנו, יש בכוחנו להתעלות, לרומם את עצמנו. אז אני אסיים במשפט שמאוד מפורסם שאומר רבי נחמן. מה הוא אומר? כשתיסעו וישאלו אתכם מה פעלתם,
תאמרו רוח. תראו, זה מדהים המשפט הזה, כשתיסעו וישאלו אתכם מה פעלתם, תאמרו רוח. לכאורה רוח זה אוויר, זה כאילו אין כאן דבר. יחד עם זה, הרוח הוא רוח חיים. ושואל רבי נחמן וגם עונה, והוא אומר, אך מאין מקבלים הרוח חיים? וכאן הוא עונה, כי עיקר רוח החיים הוא בתורה. כמו שכתוב, הנה אנחנו מתחילים ספר בראשית, רוח אלוקים מרחפת על פני המים. הוא התורה. והצדיקים דבקים בתורה. ועל כן עיקר הרוח חיים הוא אצלם. ואני אסיים במשפט אחרון גם של זלדה, תשמעו מה היא כותבת, אומרת. אולי יבוא מבשר שברון רוח להחיות. שימו לב, יבוא מבשר שברון רוח להחיות. אז שנזכה למבשר, שיבשר את בשורת חיות רוחנו, שנזכה כולנו, ונזכה כולנו במהרה לימים טובים ולבשורות טובות. תודה לכם, תודה, אני מעבירה את השרביט, אני חושבת שאני צריכה, איך אני מורידה את עצמי הנה, אוקיי, ועכשיו נדמה לי שאורנה, תורך אורנה? יואב קודם. יואב, בכבוד יואב. אני עושה לך ספוטלייט. בכבוד יואב, בהצלחה. רגע, לא שומעים אותך יואב. עכשיו שומעים? כן, שומעים טוב מאוד, תודה. את עושה מיוט לכולם? כן. היו כל מיני צלצולים ברקע, זה... אוקיי. אני רואה שכולם... על מיוט? בסדר גמור. משתקים, כן, בכבוד. אוקיי, אז תעשי גם לך מיוט ואני אתחיל. יופי, תודה. אז שלום לכולם, השם שלי יואב הפטוביצר, אני למדתי אצל אמא משנת 95 ואחר כך המשכתי עם תלמידים אחרים. אז אני אתחיל. אנחנו נמצאים במצב של מלחמה, ובזמן מלחמה, כמו בזמן שלום, הלימוד של החשיבה ההכרתית לא נותן לנו פתרונות למצבים. הוא לא בא כדי להרגיע אותנו, לא בא לשכך חרדות. זו לא המטרה של הלימוד. המטרה של הלימוד היא בעצם לשנות מהיסוד את התפיסה שלנו, את המציאות. אני פעם כשהייתי אצל אמא שאלתי אותה, באתי אליה עם חרדה ושאלתי אותה, מה אני צריך לעשות עם החרדות שלי? והתשובה שרציתי פתרון. התשובה שלה הייתה, אנחנו לא עוסקים כאן בחרדות. תלך לחלקים הבונים, לך ליואב הטוב והמבין. אז מהתשובה הזאת שהיא נתנה לי, אפשר ללמוד גם על דרך ההתמודדות שלנו כלומדים, כי אנחנו באים פה כלומדים במצב שאנחנו נמצאים בו היום. אנחנו בעצם במצב מלחמה עם סיפורי זוועות שמעוררים בכולנו חרדה, פחד, חוסר אונים, עצב עמוק, ואין בית שזה לא נוגע בו, אם זה במשפחה שקרובה לנו או בבתים של השכנים. ויש, כמו שראינו, כל מיני דרכים שונות והן גם יעילות, כמו שגם מירי נתנה לנו, דרכים להפחתת רמת החרדה דרך עבודה עם הגוף והנשימות. וזה פורסם הרבה ברשתות. אז היום אני רוצה להתרכז בתרומה של החשיבה ההכרתית למצב מלחמה. וכמו שאמרתי קודם, החשיבה ההכרתית לא נותנת פתרונות, היא מציעה הסתכלות אחרת על המצב. זאת אומרת שאנחנו מדברים על שינוי תודעתי, שינוי האופן שבו אנחנו פוגשים את המציאות הקשה. אז יש שיעור שאמא נתנה בזמן, אומרים שאני מדבר לא מספיק חזק. אוקיי, ננסה רגע. נקרב את המיקרופון. אוקיי.
יש שיעור שמימה נתנה בזמן מלחמה, והיא אומרת בו, צריך לגדול בתודעה. יש להבין שיש נשמת ישראל ונשמת יחיד, והיא משתתפת באמת, עושים כל אחד חלקו. זה נרשם. בעיקר בת ישראל השומרת על ביתה, מעלה את האור מביתה לעולמות העליונים, ובהתפשטות על הקרקע שומרת לא רק על ביתה, אלא גם על סביבתה. אז הרעיון הבסיסי כאן הפוך לנטייה הטבעית שלנו. הנטייה הטבעית שלנו בזמן משבר בכלל ומלחמה בפרט. במשבר הנפש נוטה באופן טבעי להיסגר, להתנתק, לדאוג, לפחות, לצאת מאיזון. ובדרך של הלימוד אנחנו מבקשים לשנות את ההסתכלות שלנו על המתרחש ולהרחיב את נקודת המבט. זו הכוונה לגדול בתודעה. זו בעצם תפיסה שאומרת שהשינוי הפנימי שכל אחד עושה בתוכו, דרך החזרה לעצמו, לאיזון שלו, לליבו הטוב, לשקט בתוכו, השינוי הזה מתפשט ומשפיע על הסביבה. כשאתה או את שקטים בתוך סביבה רוגשת, אתה כמו נקודת אור שהיא משפיעה על הסביבה שלה. וזו המלאכה שלנו. אז יש שיעור שמימה נתנה בזמן מלחמת המפרץ. מיכל הזכירה גם כמה משפטים מתוכו. ובשיעור הזה היא אומרת, כאשר יש מלחמה, אין ספק שרעיון הסכנה יכול להעביר פחד טבעי. אבל פחד זה יכול להיפגש עם פחדים מהילדות וליצור חרדות מיותרות. אני אחזור על המשפט כי הוא חשוב. כאשר יש מלחמה, אין ספק שרעיון הסכנה יכול להעביר פחד טבעי. אבל פחד זה יכול להיפגש עם פחדים מהילדות וליצור חרדות מיותרות. אז חששות, פחדים, מצוקה, חרדות, זה דברים טבעיים שעולים בזמן מלחמה. קודם כל, נקבל אותם. לא ננסה להתגבר עליהם, לא ננסה להדחיק או להכחיש אותם. מה תורם לנו הלימוד? הלימוד מוסיף סדר, הוא עושה סדר, וזו נקודה חשובה. מתוך מה שהקראתי, יש פחד טבעי ויש חרדות מיותרות. כבר נהיה לנו איזושהי נקודת הסתכלות אחרת, כי אמרנו, הלימוד משנה את נקודת ההסתכלות. אז קודם כל נלך לפחד הטבעי. הפחד הטבעי זה אמצעי הישרדותי שבלעדיו אין לנו קיום. זה מתנה שקיבלנו. כשיש אוטו שדוהר לעברנו, צריך לפחד, אחרת לא נתקיים. עכשיו, מה זה חרדות מיותרות? קודם כל, צריך לשים לב שבכלל בלימוד אין אמירות שיפוטיות. כשאנחנו אומרים מיותר, זה לא אמירה שיפוטית שאומרת שמשהו לא בסדר בנו, אלא כמו הבחנה, כמו הבנה. וחלק מההבנה זה שכשאנחנו פוחדים ממה שאנחנו מדמיינים שיקרה, או שזה פחד שעלה מהעבר, מהילדות ומושלך על ההווה, זה כבר לא פחד שמשרת אותנו באופן טבעי, לכן הוא מיותר. אם נלך רגע לפחד הטבעי, הפחד הטבעי עוזר לנו לברוח או להילחם מול מה שמתרחש עכשיו, אני מדגיש המילה עכשיו. ברגע של הפחד הטבעי נוספים פחדים או רישומים אחרים מהילדות שנרשמו בנו, ודרכם אנחנו מגיבים, זה נקרא חרדה מיותרת. היא נקראת חרדה מיותרת כי היא חוסמת את הקיום המלא שלנו, לכן היא מיותרת, היא מיותרת לקיום. אין משהו שקורה עכשיו, הכל בסדר. אני רק דואג ממה שאולי יקרה. ימימה קוראת לחלק שחוסם בנו עיכוב, משום שהוא מעכב כוחות נפשיים, כן? זו אמירה של ימימה, מעכב כוחות נפשיים. לא מדובר רק בפחדים, אלא בכל מיני מסקנות שהסקנו לגבי החיים כילדים. זה נקרא רישומים מילדות. והמסקנות האלה מעכבות את ההתפתחות שלנו ואת הגדילה שלנו מהעמדה של הילד לעמדה עצמאית ומשוחררת יותר של הבוגר. אני מיד אתן לכם גם דוגמאות לעיכובים כאלה שנמצאים בתוכנו, אבל לפני כן חשוב שנבין מה המטרה שלנו. נדמה לי שמיכל הזכיר את המשפט הזה. המטרה שלנו היא לשחרר חלקים בתוכנו שמעכבים את הקיום המלא שלנו. ובקיום מלא אנחנו מתכוונים לקיום שבו אנחנו מחוברים לכל המשאבים הפנימיים שלנו.
אנחנו פועלים מתוכם על פי מה שמתאפשר במציאות. אז בואו נבין רגע איך בעצם אנחנו מגיבים בזמן משבר קשה או בזמן מלחמה, מה מקומם של הפחדים מהילדות, מה הכוונה שהפחדים מהילדות מתווספים לפחד הטבעי והופכים לחרדה מיותרת. אז ימימה אומרת ככה, באותו חלק של מלחמת המפרץ, היא אומרת, בזמן של פתאומיות, כמו אזעקה, או חדשות, וחוסר ודאות, יש מפגש מאוד פנימי עם עצמנו, ומכאן מפגש עם העיכוב שיכול להתעורר מאוד. בואו נסביר את זה. הפתאומיות, ההלם, הסכנה, חוסר האונים, חוסר הוודאות, זה מצבים קיצוניים. ובמצבים קיצוניים מה שקורה זה שהנפש נוטה ללכת לתבניות הכי בסיסיות שנרשמו בנו מילדות. זאת אומרת, כמו שימימה אומרת, המפגש הזה עם אירועי הקיצון, ואני עכשיו מצטט, יכול להביא אותנו להתנהג כמו בילדות, למרות היותנו בוגרים ונבונים. אז על אילו מרכיבים אנחנו מדברים? איזה מרכיבים יכולים לעלות מהילדות בזמן כזה? למשל, האמונה שאי אפשר לסמוך על אף אחד. למשל, האמונה שהכל על הכתפיים שלי ולכן אני לא מבקש עזרה. למשל, האמונה שהעולם מסוכן ואני חסר הגנה. למשל, חלק של חוסר ביטחון עצמי, חוסר ביטחון במחשבה שלי, ביכולות שלי, אולי כתוצאה מיחס שתלטני מההורים. אז אלו דוגמאות למרכיבים שיכולים לעלות. ואם המרכיבים האלה קיימים בנו, זה תבניות שרשומות בנו מילדות, נמצאים בנו, בזמן חירום הן יעלו, וימימה אומרת, ויתעוררו מאוד. הם ישפיעו על ההתנהגות שלנו, ויביאו אותנו להתנהג כמו בילדות. אז במילים פשוטות, מצב חירום יכול להביא אותנו לרגרסיה, לתבניות הכי פרימיטיביות שלנו. כדי לשחרר את המרכיבים האלה מילדות, צריך לעשות עבודה של התקרבות מאוד פנימית. זו עבודה מעמיקה שהיא לא מתאימה למסגרת הזמן הקצר שלנו היום, אבל לשלב הזה, כדי ליצור שינוי ראשוני באופן ההתייחסות שלנו, בהסתכלות שלנו, מספיק אם נפנה את המבט שלנו פנימה אל אופן התגובה שלנו לאירועים, במקום להסתכל החוצה. כשאנחנו מפנים את המבט פנימה, אנחנו נושאים בתוכנו את ההבנה שחלק מהחרדה שלנו, המקור שלו בילדות, ואינו משתייך לזמן העכשווי. בדגש על הזמן העכשווי. אז הכלי שיכול לעזור לנו במיוחד ליצור את ההפרדה הזאת בין פחד טבעי לחרדה מיותרת, זה באמת הכלי של הזמן. ומימה שם על זה דגש מיוחד לכל אורך הלימוד. והכלי, והיא מזכירה אותו גם בחלק הזה של מלחמת המפרץ, הכלי של תיחום הזמן. אז בהסתכלות רגילה, אנחנו עוסקים במה שהיה, במה שיהיה שוב ושוב, באיזושהי מחזוריות כזאת. זאת אומרת שהדאגה הרבה פעמים היא חלק מהחיים שלנו במידה כזאת או אחרת. ומה אומרת ימימה על הזמן? היא אומרת כך, יש להבין את הרעיון של תיחום הזמן. בזמן זה או אחר קרה מה שקרה. בזמן שזה קרה. וזמן אחר נוסף נמשך, אמור להיות לא מבוזבז. ובהמשך אותו שיעור היא אומרת, כל יום כבראשית, הבנת הזמן. כמו כל נשימה אינה משתייכת לנשימה של שעה לפני או יום לפני. אז תבינו שכבר זה כמו נשימה, נשימה וזמן. אז תודה קודם כל למירי שנתנה לנו את התרגול הזה של הנשימה והחזיר אותנו לנוכחות בזמן. מה קורה עכשיו? בזמן שאתם מקשיבים לי, בזמן שאתם יושבים עכשיו בחדרים שלכם, או מה קורה עכשיו כשאתם גם קמים בבוקר ושואלים את עצמכם מה קורה עכשיו? האם עכשיו מישהו יורה עליכם? האם עכשיו אתם באמת בסכנה?
וזו אפשרות לתרגול. תסתכלו סביב, תשאלו את עצמכם את השאלה הזאת, ואל תמהרו להשיב. כי אם תמהרו, תקפוץ החרדה, היא ממתינה שם כל הזמן. החרדה מפעם, או החרדה שאנחנו חוזרים עליה שוב ושוב, או חרדה שהגיעה מבחוץ, מפוסטים או תקשורת. תשובה אמיתית כדי להתקרב לעצמנו, והעבודה פה התקרבות פנימית, היא מצריכה מידת רוחק מסוימת. והסכמה לפגוש באמת של המצב, והמקום העכשוויים, כפי שהם. אוקיי? האמת של המצב והמקום העכשוויים. אם באמת תעשו את זה, אז ברוב הזמן התשובה תהיה שעכשיו הכל בסדר. תעשו את זה אפילו עכשיו כשאתם מקשיבים לי, האם משהו עכשיו, אני נמצא עכשיו בסכנה? לא. הכל בסדר, אני חי ואין סכנה. זו אגב אחת הטכניקות להרגעה במצב של עוררות יתר בטראומה, כשמישהו נכנס לחרדה, שואלים אותו כמה אנשים יש סביבך עכשיו. אילו צבעים אתה רואה סביבך עכשיו, כן? או התרגולים של הנשימות, זה עכשיו. השאלות מהסוג הזה הן בעצם מיועדות להחזיר את האדם לחיבור, למקום והזמן הנוכחיים. וזה הרעיון החשוב בלימוד שנקרא התקיימות בזמן עכשווי. בעולם שלנו בדור האחרון זה נהיה במיוחד קשה. אנחנו חיים בעולם וירטואלי, בהצפה של ידע בתקשורת, ברשתות חברתיות, ואמא דיברה על מה שזה יעשה למוחם של הילדים עוד לפני 30 שנה, אבל זה לזמן אחר. בעולם הזה הפחד הוא כבר לא בהכרח טבעי, דיברנו על פחד טבעי. הוא מוזן על ידי אין ספור טריגרים, יש רשתות חברתיות, יש תקשורת, ערוצים שונים, יש שמועות שעוברות בוואטסאפ. הפחד, החרדה והדאגה הם מגיעים אלינו ממקומות שאנחנו לא נמצאים בהם ומציפים אותנו. אז מה שהיה פעם פחד טבעי שמשרת אותנו כדי להגן על עצמנו מפני מה שנמצא במיידי לידינו, כי זו המטרה של הפחד, לשרת אותנו, להגן עלינו, הפך להיות חרדה כלל לאומית שאנחנו טובעים בה. וכשאנחנו טובעים, ימימה אומרת, זה תופס אותנו. כשאנחנו טובעים, אנחנו גם לא יכולים לעזור לאלו שסביבנו. אז בתחילת הדברים אני דיברתי על הפחדים הילדות, שזה גם זמן אחר, שהם משפיעים על ההתייחסות שלנו בהווה, או מרכיבים אחרים הילדות. זה גם קשור לזמן, והפרדה בזמן. ועכשיו אנחנו מדברים על הכלי של חזרה אל המתרחש בעכשווי, התקיימות בעכשווי. זה כלי שמאפשר לנו לתחם את הזמן. כל זמן שייך לתחום אחר, ולהיות במה שקורה עכשיו, בלי להעמיס על הנפש חלקים שלא שייכים למקום ולזמן שבו אנחנו נמצאים. מה קורה לנו בפועל? רובנו, ואני מצרף גם אותי לעניין הזה, בעידן של האינטרנט והטלפון, ובמיוחד בימים האלה, כשהחדשות לכאורה כל הזמן זורמות, אנחנו בודקים כל 5 דקות או ברצף מה קורה בחדשות, בפייסבוק, בוואטסאפ. ולמה אנחנו עושים את זה? שוב, אני רוצה להכניס פה עוד מרכיב של קבלה עצמית. כי באופן טבעי אנחנו מצוידים ברצון לדעת מה קורה. אנחנו רוצים לדעת מה קורה כמה שיותר כדי שנוכל להגן על עצמנו. זה מנגנון הישרדותי. צריך לדעת מה קורה סביבי, כדי לדעת לאן ללכת, איפה בטוח, איפה מסוכן. אז מתוך הרצון לשמור על החיים, אנחנו מחפשים עוד ועוד מידע. אבל בצד זה צריך להבין שהמנגנון הטבעי הזה בימים שלנו פוגש משהו לא טבעי, הוא פוגש הצפה של מידע. רשתות חברתיות, תקשורת, כל מה שהזכרתי, הצפה של מידע על אירועים שקורים בזמן אחר ובמקום שאנחנו לא נמצאים בו. זה לא בעכשווי. אז במקום שנקבל מידע רלוונטי, נניח אם יש עכשיו, אני בטבע ובג'ונגל, ויש איזה אריה שסמוך אליי וצריך להיזהר ממנו, אז זה מידע רלוונטי. אנחנו מקבלים אין סוף מידע שלא קשור במה שקורה לידינו ולא בזמן העכשווי. המידע הרלוונטי, וזה הפחד הטבעי, הוא חשוב לבניית דריכות. ודריכות מובילה לפעולה.
והמידע שאנחנו מקבלים היום זה מידע שחוזר על עצמו שוב ושוב, שגורם, במקום למוכנות, הוא גורם להצפה. אנחנו מוצפים, ואז יכולים פחות לראות מה קורה, פחות לראות את הראייה המרחבית. במונחים של הלימוד שלנו אין תיחום בזמן ובמקום. יש הפרזה, ואנחנו יוצאים מהאיזון. אז אם אתם מבינים את זה, אם אתן מבינות את זה, אולי תרצו למנן את החשיפה שלכם לרשתות ולתקשורת. ובנוסף יש לנו גם תפקיד כמפיצים בעצמנו, לשים לב לדיבור שלכם, כי בדיבור שלכם או בכתיבת פוסטים אתם משפיעים על הסביבה. לשים לב מה אתם מפיצים בעל פה או בפוסטים או בוואטסאפ, למה אתם נותנים משקל בתוככם ומחוצה לכם. המטרה שלנו היא לחזור לעצמנו, למקומנו, לחיבור למעיין שנובע מתוכנו ומשם לתת. ואת זה אפשר לעשות אם אתם מתמקדים ברגע הנוכחי, בעשייה שקטה כל רגע ורגע. אני אסיים אולי במילים של ימימה ביחס למלחמה, שיתנו לנו גם את נקודת האור, וזה גם יהיה השראה בשבילנו מה אנחנו יכולים להביא. איזה אור אנחנו יכולים להביא. ימימה מדברת על זה שאנחנו יכולים להיות כמו זרעים של אור. היא אומרת ככה, יש גבולות, יש מידה, יש תיחום בזמן. תנסו להבין את זה כדי לחזור לעצמכם. אמורות להחזיר את עצמכם להכרה בזמן העכשווי, להיות בנכון. ותרגישו רק באור, וזה נקרא שמחה. עיקר להחזיר אור למקומו, לא לצאת מזה. תודה. אז שנזכה לימים טובים. תודה לכולם. כל טוב, תודה ליואב. יישר כוח. תודה רבה. עכשיו אורנה, נכון? אורנה, היכן את? כן, אני פה. אוקיי, אני רק שנייה אשים אותך בספוטלייט. ספוטלייט, למה? הנה, אוקיי, בבקשה. בכבוד אורנה, בהצלחה. תודה רבה. ערב טוב, אחר הצהריים טובים לכולם. שמי אורנה חודק. אני מלמדת חשיבה הכרתית ימימה, תלמידה ישירה. למדתי אצלה שנים רבות ומלמדת שנים רבות. ואני פה איתכם בהמשכיות של המדריכים, ובהמשכיות אפילו גם של הדברים של יואב, שדיבר בעצם על דרך ימימה, על הסתכלות שונה ועל שינוי של תודעה ולגדול בתודעה ולחיות באמת ממקום אחר שאנחנו לא כל כך רגילים בו, בגלל כל מה שגם יואב דיבר עליו, של חלקים מיותרים בעצם שנרשמו בילדות ונמצאים חזקים ומשתלטים במיוחד בזמנים קשים. ויש פה חלק שימימה גם אחרי מאורעות שקרו בעם ישראל, וכמו שמיכל אמרה, היו הרבה מאורעות וקיבלנו הרבה חלקים גם בנושא, ואני הבאתי פה חלק, אמנם אין לי להעלות אותו בכתוב, אבל אני אקריא לכם ונדבר עליו. החלק מתחיל מהמקום של מהטוב יש את השקט. אז זה בהמשכיות לדברים של יואב. כי מה זה מהטוב יש את השקט? יש טוב ויש מיותר. יש בהם, יש לנו את זה. אנחנו נושאים בתוכנו גם את הטוב וגם את המיותר. אנחנו עושות עבודה פנימית
על מנת להחליש את המיותר הזה, ועל מנת לחלקים מיותרים ממש יש כאלו שאנחנו שכחנו מהם, אבל הוא קיים, הוא נמצא. אבל השקט, מהטוב יש את השקט, כלומר השקט שהוא חשוב לנו מאוד מאוד גם היום, גם לשינוי התודעתי, גם להסתכלות הרחבה של ההכרה, כמו שיואב דיבר על הכרה פעילה, שאני באמת מכירה עכשיו כרגע מה קורה עכשיו, מה יש עכשיו. אני עכשיו לא מאוימת, אני עכשיו לא אמורה לעשות דברים מסוימים, מה קורה עכשיו. אז בהכרה הפעילה הזאת אני יכולה לזהות גם אולי חלקים מיותרים שנמצאים שם, ואז לעשות את מה שאני לומדת וממשיכה ללמוד ועושה את זה, שזה בעצם את ההפרדה בין זה לזה. ואז ברגע שאני גם אעשה את ההפרדה הפנימית, וזה ממש מלאכה שאני עושה אותה, אני ממש עושה את ההפרדות האלו, גם אם עולה איזה חרדה, גם אם עולה איזה פחד, אבל הוא מזוהה, ויכול להיות שהוא גם באמת גם יזוהה, כמו שיואב אמר, מהמקום המיותר, ולא מהפחד הטבעי שאמור להיות לנו, אלא מכל מיני חרדות. ואם אני אעשה את ההפרדות שאני לומדת אותן, ואני עושה אותן, ואני מתקיימת מהן, ואני מתחזקת בהן יותר ויותר במהלך הלימוד ובמהלך החיים שלי ובמהלך ההתמודדות, אז אני אוכל להיות בטוב. הטוב זה מקום פנימי שלי שהוא רוצה להיטיב, הוא רוצה להיטיב עם עצמי, הוא בא, יש שם דברים טובים, יש שם רגש טוב, יש שם רצון טוב, אז מהטוב הזה יש את השקט. אם הטוב בא מהחסד של הלב, מאמת פנימית, אז יש שקט. אז אם הטוב הזה הוא בא קודם כל גם כחסד של הלב, אז קודם כל חסד כלפי הלב שלי, להיות חסה על הלב שלי. הלב שלי לא טוב לו להיות במקומות האלו של דמיונות, של חרדות, של חוסר רגש, של אטימות, לא טוב לו. אז קודם כל הטוב הוא בא מהחסד של הלב, מאמת פנימית, מהאמת הפנימית שלי. האמת הפנימית שלי היא קיימת, יש לי אמת, היא קיימת, היא קשורה לאמת, ואנחנו לומדות על האמת, אנחנו לומדים פה על האמת, על דברים אמיתיים, כמו דבר אמיתי מאוד מאוד, הוא זה הוא ואני זאת אני, זה דבר מאוד אמיתי שהרבה פעמים הוא הולך לאיבוד כי יש ערבובים ואני מתערבבת, אז החיבור שלי לאמת הפנימית היא מחוברת לאמת הנלמדת גם, והאמת הקיימת, אז יש שקט. אפשר להסתכל מה קורה במאבקים הפנימיים, והשאלה אם המעשים הם שקובעים את המאבקים. ההתנגשויות זה ריב ואז רחוקים מהשלום. אז יש לנו פה להסתכל, במיוחד גם באמת בזמנים אלו לא פשוטים, שיש גם חשיבות מאוד גדולה לשקט הפנימי שלנו, שלי, של כולנו, כמו שנאמר פה כבר היום, כהתפשטות. זה אפילו לא רק בשבילי, זה מתפשט, אם את שקטה זה מתפשט, וזה חשוב לנו לעם שלנו, ובמיוחד עכשיו גם אחרי החגים, שממש יש חלק של אחרי החגים שהיא מדברת על הכלל פרט כלל, ואנחנו בתוך הכלל, אנחנו בתוך העם שלנו, ובתוך העם אנחנו גם עושות את העבודה שלנו, הפנימית שלנו, של מה שאנחנו נדרשים כל אחד ואחד. ואז השאלה היא, האם המעשים שאני עושה, המעשה שאני עושה, האם הוא קובע איזשהו מאבק פנימי שלי? האם אני עכשיו באמת, כמו שנאמר פה, אולי יצאתי ממידתי וכל היום במסכים וכל היום מחפשת אינפורמציה ויצאתי מהמידה שלי, ואני יודעת שאני יצאתי מהמידה שלי כי המערכת הפנימית שלי היא לא במקום טוב, היא לא שקטה, היא מעורערת.
אז האם המעשים שלי הם שקובעים את המאבקים, ואני נמצאת במצב של התנגשות פנימית? כי התנגשות כזאת זה ריב פנימי בין כל החלקים, ואז רחוקים מהשלום. השיחה היום זה שיחתכם. אומרים את אשר השגתם מהמאורעות. האם הכלים עזרו לכם? האם התעוררתם להבין שנחוץ שלום פנימי, או שמא פחדתם מהמצב? אז יש פה דבר ראשון שאימא אומרת לנו על השיחה הזאת שלנו, שמה קורה איתי עכשיו? איפה אני מונחת? מה השגתם מזה? איפה אני נמצאת כרגע? יש פה עניין של התבוננות על עצמי, במידת רוחק, בצפייה על עצמי, ויש פה שאלה, האם הכלים עזרו לכם? האם אני משתמשת בכל הכלים שאנחנו לומדות פה? ויש פה כלים שאנחנו מקבלים, קודם כל באמת קבלה עצמית, גם אם עולה פחד, גם אם עולה חשש, יש קבלה, כל מה שעולה גם יש קבלה. אני לומדת, אני יודעת מה לעשות עם זה היום, יש קבלה עצמית, ויש הפרדות, ויש מידת רוחק, יש הרבה כלים, יש לנו הרבה מאוד כלים, וכל הבנה היא כלי. אז כל הבנה שיש לי, שהיא הבנה טובה ונכונה, היא כלי שלי, והשאלה היא האם אני משתמשת בכלים, והאם אני התעוררתי להבין שנחוץ, זה נחיצות שלי, שיהיה לי בפנימיות שלי שלום פנימי, או שאני במצב של פחד מהמצב, פוחדת, ואז כשיש את המצב הזה של הפחד ושל החרדה ושל הלחץ ושל הדאגה ומה יהיה והפיזור, אז כשיש את זה, ההסתכלות שלנו היא הסתכלות מטושטשת, היא הסתכלות לנכונה, היא לא הסתכלות באמת מחוברת למציאות. בטח אני לא יכולה גם לעזור לעצמי עכשיו, וגם לא יכולה לעזור לאחר. אז יש פה עניין לשאול את עצמי מה השגתי, כאילו איפה אני נמצאת, מה קורה איתי, להסתכל על עצמי ממקום הכרתי, ממידת רוחק, להבין מה קורה לי, לראות אם השתמשתי בכלים, האם הכלים עוזרים לי, האם אני מתקרבת לאיזשהו שלום פנימי בתוכי. האם הבנתם מה קורה ברגע שאתן בוחרות שהשלום הוא טוב ונחוץ? האם אני שמה לב מה קורה לי שאני באמת עוצרת, מתבוננת על עצמי, מבינה איפה אני נמצאת, ומתחילה להבין שאני צריכה להיות בשקט, אני צריכה להיות בחיבור פנימי. זה שאני עכשיו אהיה בהתרוצצות ובדאגות ובחוסר איזון, זה לא טוב, זה לא טוב, לא לי, לא לאף אחד אחר. האם אני הבנתי שזה נחוץ לי? כי אם אני אבין שזה נחוץ לי ושזה טוב לי, אז הלב שלי יסכים לעשות את המלאכה ואני אעשה אותה. יש או פיזור או התמקדות. כלומר, יש פה שני מצבים, או שאני במצב מפוזר, מתפזרת, לא מבינה מה קורה לי, בלחץ, בחרדה, בחוסר שקט, אין לי סבלנות לילדים שלי, אין לי סבלנות לדבר עם אף אחד, האם אני בפיזור, נמצאת במצב שמפוזרת, או התמקדות? כי יש שני מצבים, או שאני בפיזור או שאני בהתמקדות. אם אני בהתמקדות, אז אני גם בתהליך של התמקדות, אני בהתקרבות למקום הממוקד, בהתקרבות למקום הנכון. כל אחת עם השלום שלה כבר מוסיפה. כל אחת מאיתנו, כל אחד מאיתנו, אם אנחנו נהיה בשלום פנימי, והלימוד שלנו הוא לשלום פנימי, לייחוד בין החלקים, להסתכלות נכונה, למודעות אחרת. כן, זה שונה מהרגיל, מההרגליות, מהדפוסים, מהאוטומטיות. זה פה בא עם הבנות עמוקות
פנימיות שמחוברות לאמת, לאמת פנימית גם. אז כל אחד מאיתנו ברגע שעושה את זה ומחובר לזה, הוא כבר מוסיף מהשלום שיש לו. כשיש שלום בתוך הבית, זה גם אור בביתה, וגם בהתפשטות שומרת על מקומה, על סביבתה. מה כל אחד יכול לעשות כדי לשפר? אז ההתפשטות שהוזכרה, והיא אמיתית והיא נכונה, ואתם יודעים את זה גם כי כשאתם מרגישים את זה, כי כשאתם מרגישים את זה כשאנחנו נמצאים על מקומנו ובחיבור לעצמנו, אז יש התפשטות על הסביבה שלנו, הם נרגעים, הם יותר על מקומם, אפשר לדבר, אני עושה את המלאכה, זה משפיע על האחר, ואז יש שמירה. וכמו שהוזכר פה, מירי אני חושבת הזכירה את הנקודה הזאת של הזהירות, אז יש פה זהירות, ואז בזהירות הזאת שומרת על מקומה, על סביבתה, ומה כל אחד יכול לעשות כדי לשפר, שזה למעשה איסוף כוחות הנפש הנוכחיים בכל מצב, כיוון שזה קשור לתיקון. אז מה כל אחד יכול לעשות כדי לשפר? זה לאסוף את כוחות הנפש שלנו. לאסוף את כוחות הנפש שלנו זה גם לאסוף את ההבנות שלנו ולהתקיים מההבנות שלנו, ממה שלמדנו, ממה שאנחנו מבינות, ממה שנכון. ככה אני לא מתפזרת, אני מתמקדת, אני מבינה את החשיבות של השקט הפנימי, של החיבור, שמתוכו יש הסתכלות נכונה והבנות נכונות, ובכל מצב עושים את זה, כי זה קשור לתיקון. הכל, גם מה שאנחנו עוברים היום, גם כפרט, גם ככלל, כעם, אנחנו עוברים עכשיו דברים לא פשוטים. הייתה פה התעוררות בייסורים, או בעזרת השם תהיה התעוררות קודם כל התעוררות, וההתעוררות היא לכיוון כמובן של שלום פנימי, של שלום בינינו, באמת שלום בינינו, ובהרבה חלקים ממימה מזכירה את העניין של כוחנו באחדותנו, ושבאמת אם אנחנו נהיה מאוחדים, אף אחד לא יכול לפרוץ בתוכנו, אף אחד לא יכול לפרוץ. אז זה קשור לתיקונים, זה קשור לתיקון שלנו גם כעם. אז אני באמת אני אסיים פה ואגיד שנתחזק ושנתחבר ושנהיה בשקט הפנימי שלנו כדי שנוכל לפעול. יש בעם ישראל המון המון ערבות הדדית ויש אהבה, ובפנימיות שלנו אנחנו פשוט רק צריכים להתחבר לטוב, ובכל אחד מאיתנו יש טוב, ורק מהטוב הזה יגיע השקט. אמן, אמן אורנה. אז תודה רבה לכולם, ובעזרת השם בשורות טובות. אמן, יישר כוח, ובכבוד מירי אני אעשה לך ספוטלייט, רק שנייה, הנה, בכבוד מירי. שלום לכולם, לי קוראים מירי ויידן, אני לומדת הרבה שנים כבר אצל מיכל ספמוב, ובעצמי כבר גם מלמדת. אני גם מלמדת ספרות וכתיבה יוצרת, וגם עוסקת באימון אישי והתמודדות עם מצבי משבר. ואני אעשה שיתוף מסך. ואגיד שהדברים, תמיד מפתיע אותי איך אנחנו מסדרים בינינו את הסידור של הדוברים, איך יוצא בסופו של דבר שאני נמצאת כנראה באמת במקום שבו אני אמורה להיות, והוא הרבה פעמים מקום, רואים, כן? רק מישהו יכול להגיד לי שרואים? כן, רואים. כן, רואים. במקום שבו אני עושה איזשהו סיכום שכל הדברים שנאמרו, קראתי לזה דרך השאלה שבדיוק אורנה הביאה חלק שמתייחס, ממה יכול לבוא שקט, ימימה שואלת, וננסה
לתת כמה כלים וכמה הסברים לעניין הזה. אז השאלה הראשונה ששאלתי את עצמי זה למה להזמין לחיי בכלל שקט, ואיך נראה ההפך משקט, כי אחד הכלים שאנחנו לומדים בחשיבה הכרתית זה הלימוד מהפכים. אז איך נראה ההפך משקט? ההפך משקט נראה דרך סימני שאלה ודרך הרבה פעמים רצון פשוט לכסות את העיניים ולא לראות. אני בטוחה שחלק מכם, גם אני בתוככם, לעתים מרגישים את ההרגשה הזאת ביתר שאת בימים אלו. לפעמים החוסר שקט נראה ברצון פשוט לא לשמוע. דיברו כאן הרבה על ההימנעות משמיעת יתר של מסכים, חדשות וכולי, אז ההצפה של המידע היא בהחלט יוצרת את האי שקט. וכמובן מה שקורה בתוכנו, דמיונות, העצמה של דברים, במקרה הזה אולי אין צורך להעצים, הזוועה היא מספיק מועצמת, אבל הדברים שבאמת נמצאים במציאות שלנו, שיוצרים את ההפוך מהשקט. ואני שואלת, איך זה נראה השקט? אז מצאתי ככה שתי תמונות שיכולות להראות סוגים שונים של שקט ומה יש בו בשקט. והבאתי שיר שכתבה יונה וולך בדיוק לפני 40 שנה, אני בכוונה השארתי את השנה, 1983, 40 שנה אחורה, שנקרא תשלח לי שקט, ואני אקרא אותו. תשלח לי שקט טוב מוגן, תשלח לי שקט מעונן, תשלח לי שקט ממוכן, לשמוע שקט, לא מכאן. תשלח לי שקט בקופסה מארץ רחוקה. שקט, שקט, שקט מופתי, מיום הולדתי עד יום מותי. שקט מופתי, עד יום מותי. תשלח לי שקט מאורגן, תשלח לי שקט מעודכן, תשלח לי שקט מפואר, תשלח לי שקט מהכפר, תשלח לי שקט בקופסה מארץ רחוקה. זה סוג של תפילה, בקשות לשקט שהוא שקט באמת חיצוני, שיגיע, שיבוא, שיפתיע אותנו, שייתן לנו את השקט הזה שכולנו כל כך כמהים לו ורוצים בו. ואני שואלת איך מגיעים לשם, למקום של השקט הפנימי, איך זה נראה שם. ושאלות נוספות שיש לשאול, אז מה זה אומר? ואני כל כך מחפשת את השקט, אז מה, אסור לפחד? לא בסדר לפחד? אסור להיות עצובים? זה לא בסדר להיות עצובים? מול מציאות. ימימה מלמדת אותנו את הדברים הבאים. בעקבות השאלה של ממה בא השקט. היא אומרת, יש מלאכה לעשות. לקבל שקט פנימי למרות הרעש. זאת אומרת, יש את היכולת לכל אחד ואחד מאיתנו, למרות הרעש שמסביב, למרות סימני השאלה, למרות אי הוודאות, לקבל שקט פנימי. לקבל לא מבחוץ, אלא לקבל מבפנים. והיא ממשיכה ואומרת, כאשר יש התייחסות, יש נקודת חיבור, המאפשרת לך קיום פנימי לא מתפזר, כי יש או פיזור או התמקדות, בדיוק הדברים שאורנה הביאה לפני רגע. נדגשתי את המילה התייחסות. כאשר יש התייחסות, אנחנו לא מדחיקים, אנחנו לא מעלימים או מתעלמים מהעצבות, לא מעלימים או מתעלמים מהפחד. יש נקודת חיבור, אני מחוברת לעצמי. אני מחוברת לעצמי, אבל לא בצורה מפוזרת, אלא בצורה ממוקדת. שזה למעשה איסוף כוחות הנפש הנוכחים בכל מצב. אני אשאל את עצמי, מה אני יודעת לעשות טוב? איזה כוחות נפש יש לי כרגע? כרגע. אפילו אחד קטנטן. אם אני יודעת לבשל מצוין, אז אולי אני אלך להתנדב בבישולים לחיילים. אם אני טובה לשפוך את הלב בקריאת תהילים, אז זה מה שאני אעשה. אם אני טובה לשלוח חיבוק לחברה שהבן שלה יתגייס והיא מודאגת, אז זה מה שאני אעשה. כל דבר שהוא, כי חלק מהעניין של החוסן, של כוחות הנפש, זאת עשייה. ועשייה יכולה להיות כלשהי. המסקנות, מבחינתי, מהלימוד הזה הקטן, אחד, הפחד,
העצבות, כל הרגשות השליליים, הקשים, שאנחנו רוצים להתרחק מהם, הם לא מגדירים אותי, הם לא אני, הם חלק ממני, אבל הם לא מגדירים אותי. הפחד או העצבות או כל רגש שלילי אחר, הוא לא מנהל אותי. התזכורות האלה בזמן ההצפה הרבה פעמים יוצרות את התיחום שדיברו עליו ממש מתחילת אחר הצהריים שלנו ועד הלום. לא מנהל אותי, כלומר אני מתחמת, אני זו שמנהלת את הדברים, נותנת לזה מקום של חצי שעה, של 10 דקות, של שעה, של שעתיים, אבל זה לא מנהל אותי, זה לא מציף את כל חיי, זה לא מציף את כל הקיום שלי. ומול הפחד לא עומד אומץ. יש לנו הרבה פעמים נטייה לחשוב שמול פחד זה האומץ. אז מול הפחד לא עומד האומץ, אלא מול הפחד עומדת מלאות. איך תגיע המלאות, איך יגיע החוסן? דרך עשייה. ככל שאני אעשה יותר, ככל שאני אעשה דברים שמיטיבים עם הקיום שלי, שמיטיבים עם הקיום של האחרים, תהיה בי מלאות. יתפתח החוסן, יגדל החוסן, כי חלק מהחוסן הנפשי הרגשי זאת העשייה, וזה חלק משינוי תודעתי ששוב אנחנו מדברים עליו משעה 4. והאופטימיות הגדולה בדבריה של ימימה, כוחות הנפש קיימים, הם נמצאים שם, פשוט צריך לתת להם את המקום, צריך לתת להם כמו להאיר בזרקור, בפנס, את קיומם. הם לא נעלמו לשום מקום, הם אולי כרגע ישנים, הם אולי כרגע מודחקים, הם אולי כרגע נדחקו לפינה, כי יש הצפה של פחד, של עצבות, של משהו שהוא מאוד מאוד עוצמתי וחזק בכיוון ההפוך, לכן שמתי את המאזניים האלה. לפעמים דווקא הכוח האחד, אתם רואים, האדם האחד, הוא זה שיש לו את כוח המשקולת, להיות בעל עוצמה, בעל חוזק, בעל משקל, מול כל הדברים האחרים שניצבים מולנו, מול המציאות הגדולה, החזקה שנמצאת מולנו, שאין לנו דרך באמת להשפיע עליה. אנחנו יכולים לגייס את כוחות הנפש הקיימים, אצלי, אצלך, אצלך, אצל כל אחד מאיתנו, ואותם להעצים, אותם להסתכל עליהם ולקחת אותם לעשייה שתעזור בחוסן הנפשי שלנו כחלק מהשינוי התודעתי שלנו. ומכיוון אני המסיימת, ואנחנו קבוצה גדולה, בחרתי לסיים בתפילה, שאני בטוחה שכולנו, בין אם אנחנו אנשים דתיים ובין אם לא משנה מאיזה מחנה, לא משנה מאיזה מקום אנחנו, כולנו מתפללים ומייחלים לשלומם של חיילי צה"ל והחטופים, ואני ברשותכם אהיה שליחת הציבור לרגע. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את חיילי צבא ההגנה לישראל ואנשי כוחות הביטחון והחטופים העומדים על משמר ארצנו וערי אלוקינו בגבול הלבנון ועל מדבר מצרים ומן הים הגדול עד לבוא הערבה בכל מקום שהם, ביבשה, באוויר ובים. ייתן השם את אויבינו הקמים עלינו ניגפים לפניהם, קדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם, ידבר שונאינו תחתיהם ויעטרם בכתר ישועה ובעטרת ניצחון, ויקוים בהם הכתוב כי השם אלוקיכם ההולך עמכם להילחם לכם עם אויביכם, להושיע אתכם, ונאמר כולנו אמן. אמן, אמן. אני רק אומר לכולם שאתם יכולים לפתוח... יישר כוח, מירי. יישר כוח, מירי. אתם יכולים לפתוח את המיקרופונים, כולכם, אם אתם רוצות לשאול משהו את מי מהמדריכים, מהמדריכות, כי אנחנו סיימנו. תודה רבה. אז שנזכה לימים טובים. לבקש שיהיו עוד זומים כאלה נפלאים? כן, כן, בעזרת השם אנחנו נעשה, כן, אני לא יודעת כרגע לומר
באיזה יום, אבל בוודאי אנחנו נהיה בקשר, ניידע איתכם. אז שנזכה לזמנים טובים לבשורות. ואני רוצה להגיד תודה רבה על החשיבה, וזה ממש בזמן. תודה לכם שטרחתם ובאתם, ברוכות תהיו. תודה רבה, היה תודה רבה. מחמם ונותן כוחות. תודה רבה. תודה רבה, זכינו באמת לצדיקה ימימה, ותודה שאתם משליחים שלה, זה פשוט מחזק, ובאמת אתם אלופים, אחד אחד. תודה. תודה רבה. תודה רבה. תודה. ממש חיזקתם אותי. תודה רבה. היי אביטל, אנחנו נדבר מחר אביטל. אני אסגור, מירי. רגע, אמרי, אני אביא לך כיסא, רגע, כפרה עליך, אתה לא מסתובב עם המנגו. את יכולה לשלוח את החלק שנתנה אילנה נגה.